אני אומר למשחק של מכבי לא מצליחים לבוא ראשון. אני מבקש מהקהל בשתי הקבוצות לעמוד דקה שנייה בבקשה. המשחק של לימור של מיגל יתראה לצפות. Thank you.
15 מדריקה.
רוצים. דקות, 23, ראשון לציון. Thank you.
44 במדריקה ושאר של 8 מוצקי. Thank you.
צהוב, 44 נוטים. Thank you.
דקות, 21. ראשון. Thank you.
שמונה, ראשון, עם איזו כדור. איזה שער, שמונה, מוצקי. ובסוף הקרחה שלך, מה? היה לי, תודה רבה.